עוד יותר כיף. ובסופו של דבר, הרבה נשים יודעות את זה, אבל גברים, מה שהכי מדליק אותם, זה שלך טוב. אני שמעתי כמה פעמים כבר גברים אומרים לי, כשאת מסופקת ומרוצה, את פשוט, את קורנת. וזה מדליק אותי כל כך. אז באמת, נשים, הגברים שלכם רוצים לראות אתכן נהנות. לא סתם, אבל באמת נהנות. אז תתאמנו עם עצמכם ותגיעו למקום הזה שאתן נהנות. תגידו לבן הזוג שלכם מה כן מדליק אתכם. תגידו לבן הזוג שלכם איפה כן לגעת בכם, לא מה לא לעשות. זה גם עניין של תקשורת. למה כן? ומה כן נעים? ואיך כן לעשות? ממני אליכם, תבואו באמת עם ראש פתוח ולשים את הסימני קריאה בצד, לבוא עם סימני שאלה. זה באמת הכי חשוב, הכי חשוב, ולדבר על זה, לפתוח את זה, לשתף. הטיפול החברתי כבר פג זמנו. תודה רבה. איך היא מדברת, אה?